חד משמעית הדבר הזה מקפיץ את כל הענף קדימה, ומבחינתנו האירוע הזה הוא אירוע שמשנה עולמות. כמה שקשה להאמין, מאות שכונות מגורים ברחבי הארץ נבנות לאורך השנים וגם היום ללא סטנדרט אחיד. ועד לרגע הזה שבו נחנכה מכללת מפלסים, כל מנהל פרויקט למגורים בישראל התנהל פחות או יותר איך שהוא מבין ואיך שבעיניו צריך לבנות שכונה. מה שהיה זה תורה שבעל פה. המצב הוא כרגע שאנחנו יוצרים תורה שבכתב. גדי מרקס, מנכ״ל בכיר הנדסה ופיתוח במשרד המינוי והשיכון, היה נחוש לשנות את המציאות העקומה הזו, שבה כל מנהל פרויקט למגורים עושה בערך איך ומה שבא לו. זה לקח לי לשכנע שלושה שרים ושלושה מנכ״לים. ארבע שנים אחרי שהתחיל להריץ את הרעיון להקמת מכללה שתעשה סדר בתחום, הופך את הקריירה האקדמית אונו למסגרת האקדמית שתציב סטנדרט אחיד, גבוה, לכל הענף. סדר, לעשות סדר בתהליכים. יצירת תשתית ידע מסודרת, מאורגנת. יהיה איזושהי סטנדרטיזציה במקצוע הזה ובתחום הזה, שכל מי שמקבל מבחינת משרד הבינוי והשיכון לנהל פרויקט של הקמת תשתיות לשכונות מגורים, יודעים להגיד מה הוא כבר יודע. בין היתר ילמדו חניכי המכללה אומדן עלויות ופיתוח, תכנון מפורט וניתוח הרבה על בטיחות בעבודה וניהול סיכונים, ועד להסכמי פיתוח והסכמי גג. החזון שלנו, איך לקחת תחום שהיה חוכמת רחוב ולהפוך אותו לחוכמה אקדמית לכל דבר ועניין. כך שגם מי שחשב שהוא מכיר את התחום נרשם לתוכנית. יכולים לחדש לי המון בתחום הביצוע, בתחום הלוחות זמנים, בתחום ההתנהלות מול משרד הבינוי והשיכון. יש תמיד מה ללמוד, יש תמיד מה להשתפר. לדעתי גם יעשו פה אישור קו בהרבה נהלים. כל אחד מגיע עם משהו מהבית. כאן אני מניח יתבו איזושהי דרך אחידה. מקווה שיהיה מעניין, שיהיה מועיל ושיעזור לנו להתקדם בביצוע, בניהול, להתקדם אישית. למעשה זו הפעם הראשונה שבה משרד ממשלתי חובר לאקדמיה ומייסד תוכנית אקדמית משותפת. ופה אנחנו מדברים באמת על מודולה אקדמית מאוד משמעותית שנותנת תוקף אמיתי למי שיהיה כאן, ואני רואה בזה ערך רב. החיבור של האקדמיה לשטח יוצר מכפיל כוח. להסתכל על האתגרים של המחר, איך מבצעים שכונה של עיר חכמה. שידעו מה מדרישות של משרד הבינוי והשיכון, מה הסטנדרט עבודה, מה אנחנו מצפים, איך אנחנו עושים בקרה על פרויקטים. לדברי בכירים במשרד הבינוי והשיכון, העלאת הסטנדרט תביא לחיסכון עצום בהוצאות הבנייה. הראשונים להרוויח, הציבור. חד משמעי, ברגע שכל העשרות מיליונים האלה יחסכו כל שנה ושנה, המשמעות המיידית היא הפחתת מחירי הדיור.